שלום, אני אוריה, אני בת 12 וגרה במושב שוקדה שבדרום, יחד עם האחים הקטנים, אמא ואבא. אני אוהבת לנגן בגיטרה. זה כיף כי גם כל האחים שלי מנגנים בגיטרה, לפחות עד שהם מתחילים לריב. בחדר שלי אפשר למצוא דברים נוספים שאני אוהבת, כמו ספרים ומתנה מסבתא. ומתנה מעוד סבתא, ועוד אחת, ועוד אחת. אני לא כל כך אוהבת לסדר את החדר. גם לא לשטוף. אני תמיד אעדיף לעשות משהו מענה ומועיל יותר עם האחים שלי. לפחות עד שהם מתחילים לריב. אבל עכשיו כשאני כבר בת מצווה, אולי הגיע הזמן לעזוב את עולם הילדות ולהיכנס לעולם המבוגרים. רק שאני לא בדיוק יודעת מה זה אומר, אז הלכתי לשאול את האנשים הקרובים לליבי. טוב, אנחנו מצפים לך הרבה דברים. דבר ראשון, לשטוף את הרכב של אמא, לנקות אותו, שואב אבק. לסדר את החדר כל יום, לשטוף כלים. מה עם הגינה? מה עם החצר? מה עם כל העשבייה? לעזור לאחים הקטנים בלימודים. היא תפנה את המחשב, שתסדר לנו את החדר. ללמוד לבד למבחן בלי אמא. שתהיה עצמאית. להתחיל לעבוד והרבה וקשה. טוב, את התשובות שחיפשתי לא קיבלתי כמה. אז החלטתי ללכת להתייעץ עם כמה נשים עם ניסיון חיים עשיר. ועל הדרך גם ללמוד מהן דבר או שניים. סבתא ממי, אמא של אבא, אוהבת מאוד לארח את הנכדים ואת הגינה שלה. סבתא יוכי, אמא של אמא, הצד האומנותי במשפחה וגם הצד שדואג שיושב זקוף. סבתא חווה, אמא של אמא של אמא, יש להם ספור סיפורים שתמיד נגמרים בצחוק. החלטתי להתחיל בשאלה חשובה שבוערת ביותר מכל. אני ממש לא זוכר. בבית ספר אני יודעת שעשו לנו איזו תוכנית קטנה כאילו לבנות בת מצווה. למדתי אז במוריה. והרב שאולי לקח אותנו לטיול. כשנפתח לסבתא ממי הזיכרון, התחילו לצאת חומרים מפלילים על אבא. ואבא שלך בהתחלה אמר, הוא לא רוצה בכלל. הוא לא רוצה בר מצווה. וכנראה הלחץ של החברים, כולם עשו. כי הוא היה יותר קטן מכולם בכיתה, אני חושבת שהוא אחרון בכיתה שלו, שהוא עשה בר מצווה. אצלנו במסעות יצחק היינו כיתה מאוד גדולה, והמשק עשה בת מצווה לכל קבוצת בנות לפי הגילאים. שהגעתי לכל הבנות עד פה, ממש. בת מצווה משותפת לא נשמע להיט. אבל אולי הם קיבלו מלא מתנות שוות. מה פתאום? לא קיבלתי שום דבר. לא משהו שזכור לי, שום דבר. לא היה לזה שום, חוץ מדרשה שאני זוכרת, אולי יש לי אותה. גם זו מתנה. בת מצווה חגיגה לא היה בה. מתנות שמים בלילה, ובוקר שאני אראה את המתנות ואני מזמינה את החברות של הכיתה. הסבתא חווה אולי לא רואים, אבל דעו לכם שהיא ספורטאית מצטיינת, מה שמוביל אותי לנושא הבא. איזה ספורט היית אוהבת לעשות? כל ספורט. לרוץ, לעמוד על הראש, לעשות כל מיני גלגולים. לעשות גלגולים זה גם הספורט האהוב עליי. בטח קיבלתי את הכישרון ממנה. בספורט תמיד אני עשיתי לא הייתי טובה בכלל. לא הייתי טובה בספורט, כאילו לא קפיצה לרוחב, לא קפיצה לגובה בכלל, לא, אבל התעמלות, כל החיים עשיתי, גם כן חוג התעמלות, גם היום. זה מאוד מאוד חשוב. הספורט שסבתא ממי הכי אוהבת הוא טיולים. וכל שנה אנחנו נוסעים לטבריה או באזור. אנחנו מתמקמים על הים, וכל יום היינו הולכים מטיילים, כל יום משהו אחר. מכירים את כל הרמה, את כל רמת הגולן, את כל טבריה. מה שהזכיר לי שסבתא טסה באותו ערב הישר לתאילנד. אני עוזבת את הארץ בכאב לב. ועוד חנוכה. ממש רחמנות. טסה לכל מדינה בעולם, ולי לאילת לא מסכימים לטוס. אבל טוב, טיולים זה התחביב השני האהוב על סבתא ממי. אחרי לעבוד בגינה כמובן.
סבתא יוכי ציירת מוכשרת. כפי שכבר ראיתם, היא אחראית על רוב הדקורציה בחדר שלי. כל ביקור עולה לה בציון. ברגע שהיא אמרה, המורה אמרה שכל אחד יכול, אז אתה לומד להסתכל. מה? כן, נכון. סבתא חווה יש את כפיים. התחביב שלה מלבד ספורט היה לנסוע על טרקטור. היא גם מאוד אוהבת לאסוף זרים, והבית שלה מלא אוצרות. היא גם מאוד אוהבת ניקיון. עבדתי בניקוי, בתים. אני אוהבת נקי. כל האהבה של סבתא לניקיון, לפעמים היא מטילה את התחביב הזה עליי. אבל אתם כבר יודעים שנקות אני פחות אוהבת. אז נראה לי שאשאר עם התחביב שלי. מה את יודעת לנגן בגיטרה? מעוז צור, נרלי, חנוכה, ABC, שים ידך, דוד מלך. יש עוד שם יודעת. זה אולי זה ממני, לי יש קול טוב. אני כל השנים הייתי במקהלה. מה שאני ניגנתי זה בחלילית. חלילית, כל מי שהגיע לגיל מסוים במסורות, אני חושבת שגם בנרגלים זה היה, הוא למד חלילית. ומשם יש את הבסיס. לאחר ששוחחנו רבות ושמעתי סיפורים מרתקים, הגיע הזמן לדבר החשוב באמת. לראות את ההורים, זה מה שרוצים אבא ואמא. זה נותן לנו דוגמה טובה מאוד לחיים. הכי חשוב בחיים זה המשפחה, הילדים, הנכדים, ולעשות טוב בכלל. התמדה, זה מילת המפתח שלי, שאני כל הזמן אומרת על כל דבר זה לפעמים לא הולך, וכל דבר זה קשה, צריך בכל דבר התמדה, בכל חוג, בכל דבר שאני הולכת, לא תמיד מתחשק לי, אבל אני מתמידה, אני יקית. מה שאת רוצה מאוד לעשות, כדאי לך לעשות. מה שאת רוצה, לא מה שמישהו אחר רוצה. אז זהו, הגענו לסוף. מהטיול אצל הסבתות למדתי המון. הרבה מאוד עליהן וגם קצת על עצמי. יש להן המון חוכמה ועצות שאפשר לקחת הלאה להמשך החיים. אבל הדבר החשוב ביותר שלמדתי הוא להוקיר תודה למשפחה הנפלאה והאוהבת שיש לי. ולגבי ההתבגרות, באמת שכל העניין הזה קצת התיש אותי. אני רק אנוח לי כאן בינתיים, לעוד קצת זמן, ואתם מוזמנים לבדוק שוב בשנה הבאה. קודם כל מזל טוב, באמת, ושתמשיכי להיות תלמידה טובה, וכמו שאני אומרת, בכל דבר שמתחילים צריך להתמיד בלימודים, לגמור עד הסוף. כל המשימות שרוצים, שאתה לוקח על עצמך, תמיד לגמור עד הסוף. שיהיה לה תמיד טוב, שתמיד יהיו לה חברים טובים, שתהיה בריאה וחזקה. אז אני רוצה שתלכו בדרך של הקדוש ברוך הוא, שזה מאוד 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 חשוב. שהוא, את יודעת, נכון? אז אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. תמשיכי להיות אוריה. אנחנו מאחלים שכל המתנות הקטנות שאספת בדרך ונאסוף בהמשך הדרך, ואת תאספי, ילוו אותך לאורך כל הדרך. חיים טובים, חיים שלווים, חיים שלך בהם כיף, חיים הרבה ערכים. את חלק משרשרת דורות מפוארת, חיים טובים, שלווים ומשמעותיים. אוהבים, אבא ואמא. מזל טוב אוריה, אנחנו אוהבים אותך.